איך אתה? מה איתך? תן סימן. אני חושב עליך כל היום, לא שמעתי ממך כבר הרבה זמן, אבל אתה תמיד בראש שלי. אמא שלי וסבתא שלי היו במצב שלך, ואבא שלי וסבא שלי וחברה טובה קוראים לה תמר, והיא כל הזמן אומרת לי להגיד לך לדבר איתה. עוד אחד שמחכה לשמוע שהכל עבר, ברוך השם ואני לא אשם, ואל תיתן לי יד, תודה ולא תודה, זה לא אתה. לא רוצה לתת סימן, זה סימן שכל הזמן אני מוצף יותר, אני לא יכול לשמוע את המשפט אתה נשמע טוב, זה עושה לי טוב לדעת שאיתך הכל בסדר. עכשיו אני יכול לישון בשקט, להמשיך את החיים הרגילים, את מרוץ העכברים. אני לא רוצה לישון לבד. עוד אחד שמחכה לשמוע שהכל עבר, ברוך השם ואני לא אשם, ואל תיתן לי יד, תודה ולא תודה, זה לא אתה. בשורות טובות, עשית לי את היום, אתה נראה טוב, אתה נשמע טוב, זה עושה לי טוב לדעת שאתה טוב. תן לי לבוא אליך, חבק אותך, נשק אותך. התגעגעתי, תבטיח שתחזור אליי, אתה לא מדבר איתי, היום אני בעיר שלך. אל תדאג, אמרתי לך, אתה חזק, אתה תעבור את זה, כמו שזה בא ככה זה ילך.